חג שמח, חג שמח לכל עם ישראל, חג שמח לחוגגים ואלה שלא חוגגים, חג שמח לאלה ששמחים ולאלה שלא שמחים, לאלה שמתנגדים למדינה ולאלה שמקבלים את המדינה. חג שמח לכולם. אני הרגע חזרתי מתפילת מנחה בהר הבית, שיש לו זיקה מיוחדת כמובן ליום העצמאות, ואנחנו יהודים, זה מלשון הודיה, אנחנו כמובן צריכים וחייבים להודות לאדונים הנכבדים משה דיין ובן גוריון וכל מי שהיה לו יד ועסק בשחרור הר הבית. נכון שלקח עוד איזה 40-50 שנה עד שבאמת יהודים יוכלו ללכת להר הבית, כמובן לא להתפלל, וכמו קבוצת תיירים, תחת הבטחה כבדה, כן, תחת שוויון זכויות, פתאום התגלה למישהו שגם ליהודים יש שוויון זכויות ומותר להם ללכת למקום שבו עמד בית המקדש לפני כמה אלפי שנים. אבל לא להתפלל, חס וחלילה, לא עם תפילין וטלית, זה יותר מדי, זה אין שוויון זכויות, זה מותר רק לסרטנים, למקקים, לג'וקים. אבל בכל אופן, תודה רבה לכל מי שהייתה לו יד ורגל ופעילות להרשות ברוב טובם, ברוב טוב ליבם ונדיבותם לתת לנו לעלות להר הבית. ריבונות יהודית, עצמאות יהודית, אחלה ריבונות, אחלה עצמאות שיש לנו. ובאמת, כל פעם שאני הולך לכותל המערבי, אני מתפעל, קודם כל, תכף יורד מכיוון שער שכם, ואני מאוד מתפעל ומודה שאני זוכה ללכת ממש באותם מקומות שלפני אלפי שנים הלכו אבות האומה, אברהם, יצחק ויעקב. זה אירוע מאוד מרגש, וגם מאוד מרגש אותי שכשאני עובר ברחוב אני יכול לעבור בבטחה, כל איזה 50 מטר יש מג"בניקים ושוטרים ששומרים עלינו, מפני האוכלוסייה שרק 3% מהם תומכים בחמאס, אבל שהם כולם באמת רוצים שלום עם אנשים שלווים והם לא אנשים אלימים. אז ברוך השם שיש חיילים ושוטרים ומג"בניקים ששומרים עלינו, שלא ידקרו אותנו ולא ירצחו אותנו בדרך לתפילה בכותל המערבי. גם כן, ברוך השם, תודה על יום העצמאות וכל מי שהיה שותף בזה. כמובן, יש שאלות שאסור לשאול, שלא צריכים לשאול. ראיתם פעם עוד מדינה שבן אדם צריך להודות שיש חיילים חמושים ששומרים עליו, שהוא יוכל לעבור ברחוב, ללכת לאיזשהו מקום? עזבו עכשיו שזה מקום היסטורי ומקום קדוש של תפילה, מקום מסורתי. כן, פה בארץ אנחנו צריכים להודות ולהיות מוקירי תודה על כך שמותר לנו תחת הבטחה כבדה לגשת למקומות הקדושים שלנו. אחלה עצמאות, אחלה ריבונות שיש לנו פה. אבל להר הבית יש זיקה מיוחדת ליום העצמאות, וכאן המקום להזכיר שאני הייתי מציע לכל אחד ואחד מעם ישראל, בלי קשר לדרגת האמונה או סוג האמונה שלך, לא משנה אם אתה בן אדם בלי כיפה שנוסע בשבת, שיש לך כיפה ואתה מתפלל על בסיס יומי, או אפילו אתה מאלה שנקראים טור קרתא, המפחידים האלה עם השטריימלים והמעילים עם הפסים, אנשים מאוד מפחידים, הם אוכלים ילדים קטנים לארוחת בוקר, הם אנטי-ציונים. הם, אולי במיוחד להם, יש חובה מיוחדת לעלות להר הבית, כי הם הרי מתנגדים לשלטון והמשטר הציוני, ושלטון המשטר הציוני רוצה למנוע מיהודים לעלות להר הבית. צריך לתבוע אותם בבית המשפט, וגם ככה בקושי בשעות מסוימות, כאשר זה לא מעצבן. אז מי שרוצה להתנגד למדינס הציונים, ומי שלא רוצה למרויד באומויס, אדרבה, מצווה גדולה וחובה גדולה עליו לעלות להר הבית, תמיד, בכל פעם שאפשר. אז זה דבר אחד. ודבר שני שרציתי להגיד לכם או להזכיר לכם, שליום העצמאות, או סליחה, יותר נכון, להר הבית ולבית המקדש יש
זיקה מיוחדת וקשר מיוחד עם יום העצמאות. למה זה? כי בית המקדש, אנשים חושבים עליו על איזשהו דבר מאוד קדוש ומסתורי, שהיה שם, כמובן שהיה קדושה, אבל אנשים רק אומרים את המילה הזאת, הם לא יודעים מה זה קדושה. אף אחד לא יכול להסביר לך מה זה קדושה. אבל מה בעצם היה בבית המקדש? בית המקדש היה המקום שמקריבים בו קורבנות. מה זה קורבנות? היה בא בן אדם יהודי ומביא איזשהו קורבן. בדרך כלל זה היה בעל חיים, משהו כמו כבש או עז, לפעמים פרות. היו גם כמובן לפעמים ציפורים, יונות, או לפעמים דברי מאפה, קמח ודברים כאלה שהיו עושים מהמורות. אבל עיקר הקורבנות היה בשר, היה כבשים וכאלה. אבל זה לא משנה בעצם. הרעיון של הקורבנות, אנשים טועים, לפעמים חושבים שזה משהו קדושה, שהכהן הגדול או הכהן נכנס וזורק עד הדם, וזה דבר כזה מסתורי. אז כמובן, בוודאי שיש לזה את האספקט הפולחני, הדתי, אבל רוב הקורבנות היו נאכלים, אנשים היו אוכלים את זה. חלק מזה היה ניתן לכהנים, ללוויים, לאנשים שמשרתים, זה היה השכר של הכהנים, זה מה שהם היו מקבלים בתור שכר. וכמובן הבעלים, ולפעמים גם אנשים אחרים היו מעורבים, תלוי בקורבן, זה די מסובך, כמו כל דבר בים, צריך להיות מסובך. אבל העניין הוא שבית המקדש היה ברביקיו אחד גדול, היה מנגל אחד גדול. ומה אנחנו עושים ביום העצמאות? מנגל. ובאמת, אני יודע שהרבה אנשים לא ישמחו לשמוע את זה, אבל לפחות לפי הבנתי ולפי עניות דעתי, העיקר והכוונה העיקרית והמטרה של הקורבנות זה שיהודים יבואו ויעשו מנגל ביחד ויאכלו ביחד ויהיה אחדות בעם. ואכן בית המקדש הוא היה המרכז הקולטורלי של עם ישראל. זה היה המרכז, 3 פעמים בשנה כל עם ישראלים מתקבצים שם. אז נכון, באופן הרשמי ביותר היו מקריבים שם קורבנות, הם באו כדי לחגוג את החג ולקורבנות. למעשה מה קרה? היה שם שוק ענק, כולם נפגשו ועשו עסקים ודיברו על הפוליטיקה ועל הכדורגל ועשו שידוכים. אתה מכיר את הבת הפוזלת של דורון? כן, נו, אז מה עם הבן הצולע של יצחק? יאללה, בוא נעשה שידוך. ומה עם ההוא? יש לך משהו לייבן, יש לי משהו לייצא, בוא נעשה משהו. הנה, ראיתם את משה הטכנאי, המכונאי, כן, מה איתו? יש לי בעיה ממכונת שוקולד, תראה איזה שוקולד בצ'וקמק יצא לי כזה, כולו ככה. הוא מסתכל, נותן ביס. וואלה, אחלה שוקולד זה, תשים לו עטיפה, תשים לו איזה שם מסחרי מגניב כזה, מקופלת, תמכור אותו, או להתחלק ברווחים, בשביל מה לתקן נכון? כן, כמובן, אז אני מוציא את זה בצורה קצת הומוריסטית, אבל ככה זה היה המרכז הקולטורלי, והדבר הזה המשיך מאוד מאוד שנים, ככה זה גם היה בית כנסת. ולכן אני הרבה פעמים אומר, ואנשים מתעצבנים עליי שאני אומר להם את הרעיון הזה, אבל בהרבה בתי כנסת אפשר אולי להגיד, ברוב בתי הכנסת, אתה רואה שלטים, אסור לדבר בשעת התפילה, רק לדבר. לפעמים אתה רואה אבות מחזיקים את הילד שלהם עם היד ככה, תפלל, ומראים להם בסידור. בחייאת דינק, תגיד לי, אתה משוגע? אנחנו באנו לפגוש את האבא שלנו, לפגוש את האחים והאחיות שלנו. אז יהיה קצת דיבורים בבית כנסת, מה יהיה? זה המשך של בית המקדש, הבית כנסת, ובמשך כל הגלות, במיוחד בגלות אירופה, אבל ככה זה היה גם בצפון אפריקה והמזרח התיכון. בית כנסת זה היה מרכז קולטורלי, אולי באירופה יותר פשט המנהג לדבר, יענו בלי סוף, גם באמצע התפילה, באמצע קריאת התורה. מי שחושב שזה מוגזם, שלא ידבר. כשאני הייתי ילד קטן, התפללתי בבית כנסת גדול ברמת גן. מי שישב בשורה הראשונה, 2 השורות הראשונות, לא דיברו כל התפילה. מי שישב טיפה יותר מאחורה, פה ושם כמה מילים בין עולה לעולה, וככה כל שורה, עד שבשורה האחרונה היה רק דיבורים, בקושי התפללו. ואנחנו ילדים היינו יוצאים בחוץ, לא יודע מה, משחקים כדורגל, רצים אחרי הבנות. אבל זה היה מקום של כיף, מקום של סבבה, חיכינו לזה, שיבוא שבת ונלך לבית כנסת. היום אני רואה אנשים מחזיקים את הילד שלהם, מסכן, יש לו קוצים בתחת, הוא רוצה לצאת קצת, להשתולל קצת, לפגוש את החברים שלו, ואבא שלו, תביא. מפגרים? תחשבו על זה קצת. ואותו דבר, המנגל ביום העצמאות, נכון, זה לא בדיוק קורבן, אבל שיהיה בזה זכר לקורבן. שנבוא ביחד, משפחות, חברים, אם אפשר לשתף אנשים שיש להם בעיה, שיש להם צער, שאין להם משפחה, שאיבדו מישהו, שירדו מנכסיהם, שהיו להם הפסדים, גם כן להזמין אותם, זה צדקה, זה חלק אחד מהמאפיינים של עם ישראל.
אז זה מה שרציתי להגיד לכם ביום העצמאות הזה, להתאחד עם ישראל, להתאחד, להפסיק לעשות הבדלים בעם, תוציאו מהראש שלכם את כל הרעיונות האלה של דתי וחילוני ואשכנזי וספרדי וחרדי ועם כובע ובלי שטריימל ומזרחי וים תיכוני, אין, יש רק יהודים, תעזבו את זה. אם אנחנו נלך עם הרעיון הזה שיש רק יהודים ולא ניתן אתם יודעים, לאנשים הרעים, לאנשי קפלן ולבג"ץ לפלג אותנו, אנחנו נוכל להביס אותם ואנחנו נוכל להם ולעשות להם כמו שיהושע עשה ליריחו. אז חג שמח ותחשבו על זה.